עדי ואבי גבעון כותבים חידות מאוירות במעריב כבר כמעט 19 שנה. מגיעים לחידה 1000, נכון גבעון עוד מעט? מתקרבים. ממש במקרה, גם אבי גבעון וגם אני גם כותבים חידות במעריב וגם עובדים באותה חברה. ועדי ואבי, עדי ואבי, יציגו לנו את הפרשנות שלהם כנגד תופעת הדרת הנשים. אז קבלו אותם בבקשה. שומעים אותי? כן. טוב, אז ערב טוב. קודם כל, תודה ליורם תהרלב. ואם כבר מדברים על יורם, אז כולנו זוכרים שהיור הקודם של רשות המיסים הורשע בהפרת אמונים. העובדים שם היום כנראה מקווים שיורם תהר לב. יורם תהר לב. ואם אנחנו כבר נעבור מיורם ליורם, לא נרפה ממך כל כך מהר. באחרונה שכר משה קצב את שירותיו של עורך הדין יורם שפטל בניסיונותיו הנואשים לצאת זכאי. אני רק רציתי לומר לו, יורם הוא לא כל כך תהר לב. והאמת שרציתי, התכוונתי לשאול את עוד יורם שהיה אמור לשבת כאן בקהל, אבל עכשיו הוא, הבנתי שהוא בחול, יורם הרואה חשבון, או יותר נכון, נדמה לי קצת יותר מדויק, הוא כלכלן. רציתי לשאול אותו אם מה בא קודם, זיכוי או ניקוי במס הכנסה, הוא הרי עובד במס הכנסה. אבל אצל משה קצב הוא קודם ניסה לקבל זיכוי ולא כל כך הלך לו, בעוד כמה שנים הוא יבקש ניקוי, שליש. עוד אירועים שהיו לנו השנה, אתם שמים לב שכמו בשנה שעברה אנחנו נותנים קודם סקירה שנתית. בחודש יוני 2011 היו צעירים ממג'דל שמס שיידו אבנים בחיילים, זוכרים? אז בלילה המשטרה בססה על צילומים שצילמו שם והם מצאו שתמונות, על בסיס תמונות מזירת האירוע, הם עלו על זה שאיזשהו רופא סטאג'ר מבית החולים זיו היה בין זורקי האבנים, אבל הוא טען להגנתו שהוא בסך הכל רצה להתאמן בזריקות. באחרונה עלתה לאוויר בערוץ 2 התוכנית The Voice. שופטים שם רק על פי הקול, על פי קולו של המועמד, ולא על פי מראה העיניים. אז אני מבקש לעצמה... תנועת המושבים. למי שלא שמע בשורות האחרונות, יעקב פרוינד מיד מצא את התסמיך לתנועת המושבים. אז אני מבקש בימים האלה של כינוס הלשון ראשון להציע לתוכנית The Voice שם עברי בהשראת נשיא בית המשפט העליון לשעבר אהרון ברק, הכל שפיט. והייתה כאן מתקפת הסייבר שמיוחסת להאקר הסעודי, ו היו גם האקרים ישראלים שניסו להחזיר גמול. רצית לומר משהו? לא. האקר נשמע לא טוב. פרצן. פרצן, פצחן. חדר מחשבים. חדר. יעקב מציע חדר מחשבים. אני אגביר אותך מדי פעם. אז רק מי דיווח על כך באמצעי התקשורת?
כמה לא מפתיע, יובל אקרמן. עכשיו, באחרונה בא לשכונה הפוליטית בחור חדש, נרו יאיר, כלפיד. הסקרים מראים שהוא כנראה יגיע לגבעת רם. מה? לא, הערה פשוט, בחור יפה תואר, אבל לא דיברו על איזה תואר. כן, עכשיו הוא מנסה להשלים את התואר. אז הסקרים מראים שהוא כנראה יגיע לגבעת רם, אבל ימים יגידו אם הוא גם יגיע לרמת אביב. ואולי אולי גם הכוכב יאיר. לפני כחודש ראינו מה קורה כאשר לחק מתחברים מים. אנחנו מקבלים כמובן חכמים, ועכשיו חידה לחכמים. שר נכנס בכלי שבמים, וקיבלנו חק עם כלי שבו מים. לא. מה? לא. כמה אותיות, הנה. שבע אותיות. מי שאמר מג'דלה היה בכיוון. הוא קשור לעניין, אבל... או, אנסטסיה, נכון. אנסטסיה, למה? סטס מסלשניקוב בתוך אונייה. השר בתוך כלי שבמים. כן. אגב, חברת הכנסת אנסטסיה מיכאלי עוררה שערה כששפכה את כוס המים על חבר הכנסת מג'דלה. ללמדך שלא תמיד שערה בכוס מים זה ביטוי למשהו פעות. והגניקולוג דוקטור אחמד טיבי, שמבין משהו בירידת מים, היה למשורר אחוז עמוק. והתשובה שלנו למקמה של חבר הכנסת הנ"ל היא חקשיר. החקשיר הבא: מעשה בחקית שיצר הנקם בה דחק, התיחה כוס מים בעמיתה החק, נתקרקמו פניו והחיוך על פניו נמחק. ועוד חק במילים עשה משחק, ועל חשבון החקית הנ"ל צחק, וחיש מהר אף הוא מהמשכן הורחק, וכבוד הכנסת עד דק נשחק. בהגיונריה החמישית אנחנו ייסדנו את פינת האינטלקטואליה, חידות שנוצרו בהשראת אירועים שקרו במרוצת השנה. אנחנו ממשיכים במסורת הזאת גם השנה, שגם השנה הזאת הייתה קדושת אירועים, סיפקה לנו לא מעט השראה לכמה מחידותינו. אגב, מי שאייר את החידות האלה, כמו בעצם לא רק השנה, אלא בכל, בארבע השנים האחרונות, הוא דודי שמאי, שנמצא איתנו כאן בקהל. אתה צנוע מכדי לקום או להרים את היד? דודי? טוב, כן, נמצא שם בקהל בפעתי האולם. בואו נתחיל בחידה הראשונה. אנחנו זוכרים את האירועים במצרים, שנשיא מצרים נפרד מכס השלטון, אז זה נתן לנו את השראה לחידה הבאה. מה? רואים? איך? מובארק, זאת המילה הראשונה, נכון?
נכון, מובא רק בשלטון. התמיכה, הרעיון הזה מובא רק בשלטון קטן. הלאה, עכשיו, ממזרח למצרים, ממערב למצרים, היו האירועים עם קדאפי, שהאום נידע אותו, נכון? אז זה נתן לנו את ההשראה, לחידה הבאה. חרם עלוב, נכון. מי שלא יודע, חרם ברשת דייגים הם היינו הך, אז זה חרם עלוב. וזוכרים, בני גנץ מונה לרמטכ"ל ה-20 של צה"ל, אבל היה לו כנראה נהג נאמן, ואת זה תראו בחידה הבאה. רב אלוף, הנהג רב בשבילו על אלוף. נכון. אגב, ימים יגידו אם בני גנץ יהיה, אם זה הוא יהיה שלם או שהוא יהיה חלילה אבז, למי מי שעדיין מבין יידיש. והיה לנו בקולבוטק שקר המים, זוכרים? עם מוני המים שמזייפים? אז זה הוליד את החידה הבאה. המרואיין על ידי רפי גינת מבקש מהציבור לתת אמון בשעוני המים. מה? אתה קרוב? אלמונים זה נכון, אבל מה המילה הראשונה? שמחו אלמונים. שמחו אלמונים. שני האלמונים האלה שמחו את הילד. והייתה גם התקרית בין הגברת נתניהו לבין המטפלת שטיפלה באביה עליו השלום. היא נפגעה בידה ועלתה השאלה, אמה או עוזרת? נכון. והאירוע המרגש של השנה, שובו של גלעד ארצה אל חיק משפחתו. איך? שליט בא, נכון, שליט בא ארצה, והחייל אומר לחיילת, את שליט בא בעזרתה של הכפית או הכף את העלה מתוך המים. והרופאים חזרו משביתתם הממושכת, וזה הוליד את החידה הבאה. זה, הפעם זה שלשון משלושה כיוונים שונים. שווים זה נכון, המילה הראשונה פיצחתם. לא. לאן הם חזרו? מה? או, הם שווים לבתי החולים. אז הרופאים שווים לבתי החולים, לבתי החולים, הלבטים שלהם שווים, זהים, והבונוסים שמקבל אותו סוכן ביטוח, הבונוסים שווים לבטח עולים חדשים. מה? השביתה, כן. אני אתן לך את התשובה, תיתן את השאלה. לחץ תוך עיני. לחץ תוך עיני. והיה לנו מקרה עם אמא טליבן, והיא אחר כך נאותה לתת ראיון לתוכנית עובדה, וזה הוליד את החידה לקראת פורים, זה הוליד את החידה הבאה. מי שאמר אסתר המלכה זה הפתרון הנכון.
הצעיף הזה עושה הסתר לאמא הזאת שהייתה מלכה את ילדיה. הסתר המלכה. ואפרופו בית שמש, זוכרים את האירועים שהיו בבית שמש, תקריות, יריקות וכולי. אז הציעו להקים שם שכונה חדשה בטווח יריקה מהשכונות של דרום העיר. אבל עיריית בית שמש בכל זאת גילתה רגישות והחליטה לחצוץ בין השכונות על ידי נטיעת גן ירק. ואני לא אתפלא אם גם יערכו שם מופעי רוק. כן, זהו. ואגב, המשרד להגנת הסביבה החליט לתת לעיר בית שמש את התואר הנכסף עיר ירוקה. מה? ירקן. מישהו כאן מציע שירקן זה מקצוע מועדף שם בבית שמש. שאלה אם רפי גינת ירק עליהם. אז אגב, גם עוד מהמקרים, מהאירועים של היום, אז מסתבר שהסורים, השליט שלהם נשען על תמיכת הרוסים, אבל בני עמו הרוסים. אז הסדיסט, כן. כתבו אתמול, כל טבח צריך בשר סדו, וכל טבח צריך בשר אסה. כל טבח צריך בשר סדו, בשר אסדו, וכל טבח צריך בשר אסד. סוריאליסטי. אז בימים האלה, כשבבית שמש השימוש בפועל נדיר הוא לא כל כך נדיר, או בירושלים קווי המהדרין זה בא מלשון הדרת נשים, אנחנו החלטנו שהתשובה שלנו להדרת הנשים תהיה הדרת נשים. אז זה יהיה החלק השני של המצגת שלנו. קריאת הגבר, נכון. קריאת הגבר. מצא בחירות, אכן. אתמול בט"ו בשבט היה יום ההולדת של הכנסת. דבר אל העצים. דבר אל העצים. או שיושב ראש הכנסת רוצה לזרז מישהו מהח"כים שעושה פיליבסטר, אומר לו העץ, העץ. כן, כך יאה. החידה הזאת נולדה כשאני טיטטי ועדי הגישה לי יאה, ופתאום ראינו שיש לנו חידה. על מות חן, נכון. על מות חן נשים. אגב, אני לא יודע אם היום המושג הזה עדיין קיים בצהל, כבר לא קוראים לזה חן, אבל אני מקווה שהחן נשאר. וכן הלאה. נסיעה טובה, חלומות ורודים, אכן כן.
בחירות באיראן, נכון. עיין ערך מרים פיירברג בנתניה, נכון? או יעל גרמן בהרצליה. כמעט. לא, והיא עמדה בשלה. עמדה בשלה. היא עמדה, הוא חושב שהיא עמדה בשלה, אבל היא, לעומת זאת, עמדה בשלה. לא סיעור. מלחמת מוחות. לא עדויות, ראיות סותרות. הראיות סותרות על... לא נפרט. ואנחנו רואים כאן בית הכנסת. בעל הנס, זה גם שלשון, גם בעל הנס מעזרת הנשים. בית הכנסת רבי מאיר בעל הנס, וגם התפוח הזה בא על הנס. בחתונה הולכים לעמוקה, הולכים לבעל הנס. על פי הישק דבר. כן, כן. ידוע על העליונה. לא מדויק. כמעט. ידע על האל יונה. הוא ידע על האל יונה. והיא ידע על העליונה. וזה... ההגדרה ישנה לאורקיה. שידעה על העליונה, אבל גם על התחתונה. אחת כמה וכמה. אז זה מביא אותנו לשורה התחתונה, ידה של האישה היא מסתבר תמיד על העליונה. אז תודה רבה. עכשיו הכנתי איזושהי הפתעה קטנה. למישהו מהנוכחים כאן. אגב, ההפתעה הראשונה כוונה, רגע, תשאירי ככה. ההפתעה הראשונה כוונה לראש העיר, אבל כמובן קטן עליכם. הכוונה הייתה שהוא יפתור את זה, דוב צור, רוץ חזרה על העירייה. אבל ההפתעה האמיתית היא ההפתעה הבאה, ותכף תבינו גם את מי מחווה לכבוד מי. הפתעה לליאור, המנחה. סיגרו, אני בכוונה לא אומר. הדס. תקראו את זה איך שאתם מבינים. הדס. הדס, נכון. הדס. סיגרו את הדלת בתוך הס. שם, זה לא שם הבת, אלא שם הבת. ואיפה הדס? פה למטה בעריסה. למי שלא רואה, הדס. אבי, תודה. דרך אגב, הבת שלי זה לא זאת, הבת שלי יפיפיה. מה? לא, לא, רגע. זה לא התמונה אמיתית. לא, אני יודע שלא. אבל תודה בכל מקרה. אחר כך אני אסביר למה. וישנה, אם נעצום את העין בתוך הבעת, נשארנו עם בת המנחה. וכולנו נאמר מזל טוב לליאור וללירון. תודה רבה. תודה. תודה לעדי ואבי גבעון. תמיד קוראים ניסים בינך לביני, ביני לבינך. אהבתנו מתשפץ, נפטר בין אור לחשך. בינך לביני, ביני לבינך. אהבתנו מתשפץ, נפטר בין אור לחשך.